אל זילבר, שהוציא השבוע שיר חדש, שכובש ברשת. זה תוכנית פעולה לביבי, רשימת את הסוסים שצריך להעיף, ומי צריך לשים במקום. וכל זה הוא יבצע גם כאן בלייב, לראשונה, גבירותיי ורבותיי, אריאל זילבר. פעם, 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 פעם. תמיד הייתי מקושר עם כל חיי, הייתי מקושר עם הקדוש ברוך. כל חיי, בטח. לא, כי זה היה נראה כאילו עברת פתאום איזה תהליך. הכל נראה, עברתי תהליך של לעשות את זה חיצוני. וואלה. אבל בפנימיות, תמיד עם הקדוש ברוך, מה איתך? כולנו, כולנו, כל הזמן, אפילו אתה. זה נכון, אבל אתה נגיד היית ימני עוד בשנות ה-70, שזה לא היה ממש מקובל, והסתרת את הדעות הימניות שלך כדי... אני לא כל כך הסתרתי. לא, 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 לא רצו לשמוע. לא רצו לשמוע. טוב, אנחנו נדבר כמובן על הלהיט שלך ששוטף את כל הארץ להחליף את הסוסים. הגיע הזמן להחליף את הסוסים. ששם אתה אומר ככה בצורה מאוד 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 מרומזת. כן, understatement. כן, ממש ממש בריטי כזה, הומור בריטי מאוד דק. את השיר לא אני כתבתי, ולא הלחנתי. כתב את זה ידידיה שלו. כן, אז בוא נגיע לזה רגע. אתה היום זמר מחאה, אתה רואה בעצמך הזמר של הימין, שגם לא מסתתר, לא מפחד מהממסד, לא מפחד מהרדיו ומהופעות. אני לא מפחד מהממסד, כי התגרשתי מהם כבר הרבה שנים. אז אין לי שום עניין איתם. אני לא חייב להם כלום, הם גם לא חייבים לי. אתה התגרשת מהם או הם התגרשו ממך? לא, אני התגרשתי מהם, הם גם התגרשו ממני. אתה יודע מה, אני לא בטוח, כי הם מזמינים אותי מדי פעם לכל מיני... אתה יודע, להיות שופט, להיות באח הגדול, כל מיני דברים כאלה. אני אומר, אצלכם, אתם טומאה, אני לא מתעסק... אתה אומר להם? כן, בטח, אני לא מתעסק איתכם. מי שנכנס אצלכם הוא אבוד. אתה לא מפחד להגיד את מה שאתה חושב אף פעם, אה? אין לי ברירה, אין לי ברירה. אחרת, איך אני אחיה? איך אני אחיה? תראה מה זה, היו לו את השירים כהנא צדק, שאני יכול... בטח הוא היום שר את זה ברחובות עולץ. צדק. וגם את השיר על אלאור עזריה, אני זוכר, עשית הרבה רעש. גם אמירם בן אוליאל עכשיו רוצה שלי, כן. אז מה, זה דברים ש... אני לא יודע, זה דברים חשובים שאף אחד... אני לא יודע, זה חשוב לעשות את זה... אני לא יכול... אם אני מדבר, אז אף אחד לא יקשיב. אם אני שומע, אם אני שר, לפחות הוא לא יקשיב. אבל איבדת הרבה קהל שהתחלת להביע את הדעות שלך בצורה כזאת. לא חבל לך על הקהל הזה? מה אני אעשה? מה אני יכול לעשות? אין לי ברירה, זה קדוש ברוך הוא. לא יודע, ואתה פעם תשאיר להם איזה שיר שמאלני כזה. מה למשל, מה? שלום עכשיו. תעשה גם גרסה כזאת. לא, לא, לא. לא, אותי מעניין אז מי זה אריאל זילבר. מה זה הקדוש ברוך הוא? אתה אומר פה כל מיני דברים שאני לא מדבר את השפה. אתה אומן, אתה מתיישב... הקדוש ברוך הוא פה, עכשיו הוא יושב, הוא מסתכל עליך. הוא אומר, תראה מה הוא מדבר, נראה, נשמע מה הוא אומר. אז ככה אתה רואה את זה? אני רואה את זה כל הזמן. אז מה הוא אומר, זאת אומרת, מה המסר הזה אומר לך? באמת אני שואל אותך כאומן, אתה יושב על פסנתר, והוא אומר לך, תגיד את הדברים באופן אחד. לא, הוא לא אומר לי שום דבר, על זה הוא לא מדבר. אוקיי, אז... על זה הוא לא מדבר. על מה הוא כן מדבר? אם למשל תשמע, כשאני יוצא מבית הכנסת, אז אני אומר, אדוני, נחני בצדקתך, אשר לפני, למען שורריי, אשר לפני דרכך. אם אני עושה משהו לא בסדר, אז הוא תכף נותן לי סתירה. תהיה בסדר. תמיד אני רואה את זה, אתה מבין? אני חושב משהו, מחשבות לא טובות, למשל. אתה חוטף סתירה? לא, אז הוא נותן לי, הוא מפיל אותי. זאת אומרת, אני פתאום... באמת? כן, זה קורה, אתה יודע. ובוא נחזור רגע לעניין של השירים, אבל... כשאתה יושב... שירים אני מרגיש צורך, למשל, אמירם בן אוליאל. יושב לו בבית סוהר, הוא לא עשה כלום. הוא לא עשה שום דבר, הוא לא אשם על שום דבר, וקוראים לו רוצח. זה מוציא לי את הנשמה. זה מרתיע. אז אתה אומר, אני ארעיד את המדינה עם להיט ש... הלוואי וזה הלהיט. לא, אבל המטרה היא בסוף... המטרה שיקשיבו, וישמעו את זה. יש שירים היום שאתה כבר לא שר? שירים שלך מפעם? כן, יש שני שירים. איזה? שאני חבל שאני לא שר. יש אחד מהם שחבל שאני לא שר. אז למה אתה לא שר? איזה? כי אחד זה התימוני. וואו, זה שיר גדול, אבל אני לא יכול לשיר. למה? זה לא מתאים, זה לא מתאים. לא מתאים. תשנה טיפה את המילים, תוציא את הבחורות החוצה. עם הילדה, עם הנערה שבאה... זה כל הסיפור, אבל זה כל הסיפור של השיר. כן, אוקיי. ויש אחד שיר השירים שהפכתי אותו
שלא נדע, עזב. כן. אז אני לא שר. שיר מעולה, שיר השירים. מסע חשן אתה שר? בטח. איזה שיר מדהים זה מסע חשן. תגיד רגע, שאתה פוגש את ה... אני אלך לחבר'ה מתמוז, שלום, יהודה עדר, אחרים. מה הם אומרים לך? הם אומרים לך... הם חביבים אליך? הם אומרים לך את הקיצון? כי הם בשמאל, אני לא יודע אם יהודה, אבל שלום חנוך, זה שמאל, הוא שר שירי מחאה נגדך בעצם. בסדר. מותר לו. מותר. לא, אבל אתם חברים? הייתם חברים? היינו באותה להקה. לא חברים. היינו באותה להקה. הם כעסו עליו שהוא פרש. אנחנו כאילו מקבילים. זאת אומרת, אין כל כך קשר ביניהם, האמת. אין קשר. אריאל זילבר, שנת 70 וקצת, חיממת את מייק ברנט. נכון. עם בטי במ בצרפתית. 70, לא 70, 70. 70? כן. רגע, אני לא מבין, מה בגדיל? יש לו... הבן אדם חימם את מייק ברנט. בסדר, אז מה? מה זה חימם? עם בטי במ בצרפתית, שר בצרפתית. לי זה נשמע אולי... גם ברוש, גם ברוש. ברוש אני יודע, את ההתחלה. ברוש בצרפתית? גם שם? מייה לסובניר, אססון תוז'ור לפלו בוקר רביינה, איסולה, ז'ורנוי, אילפרטאז'ה נוטרווי. זהו, כשהקלטתי את זה, ברגע שישבתי עם האוזניות, והקלטתי את השיר הזה, היה לי פלייבקים לכל השירים, עם תזמור גדולה, אמרתי, זהו, עד פה. יותר אני לא רוצה לדעת מהצרפתית הזאת, לא רוצה לדעת מהארץ הזאת, אני חוזר לארץ. עזבתי את האוזניות. אבל למה עזבת? כי הצלחת שם. התחלתי להצליח. הביאו אותך לחמים את מייק ברנט, כבר עשית מוזיקה לפרסומות, ואז אתה מחליט שלא, לא, ארץ ישראל זה המקום. בגלל זה? בגלל החיבור לארץ ישראל? בגלל ה... לא יודע, ראיתי את עצמי, פתאום שהקלטתי את זה, הבנתי שככה אני אשיר, שאני אשיר בצרפתי, ככה כל הזמן, זה נראה לי מוגזם מאוד. תגיד, בשירים רגילים על אהבה ואיך שלא, וכבר לא בא לך... בטח שבא לי. אתה כותב שם? בטח שאני כותב. תראה, היום לא משמיעים אותי. תראה, בכלל, כל הזמרים הסקיינים, כמוני, החדרים, נכון. אנחנו משמיעים אותך ברדיו, אתה משמיע דבר? בסדר, אוקיי, אבל עתיקים, שירים ישנים, לא שירים חדשים. לא מהחדשים. יש לי חדשים, בסדר גמור, אתה מבין, אבל לא משמיעים, כי הוא אחתיאר, איזהו, נגמר הסיפור שלי. תגיד, בואו נעשה את זה, נסגור סופית את הפינה הזאת, ואיך שלא... אוקיי, לא על הכלבה שלי, אשתי היקרה שנפטרה, זיכרונה לברכה, שושנה, שהייתה המנוע שלי. הבנו. טוב, בוא נסגור עוד פינה. סגרנו את הפינה. אז בוא נסגור עוד פינה. אוקיי. למה אתה כועס עליי? אני הולך עם זה בלב, כאב בלב על זה. אז אני אסביר לך. רק נגיד, הוא אמר, אני לא בא, אם הוא שי נמצא. אמרתי לו, אבל שי הוא עושה דרך, הוא זה, מה קרה? אני לא יודע עד עכשיו מה קרה. תספר. הייתם מתקשרים אליי באמצע היום, באמצע הלילה. אריאל, מה העניין הזה? והייתם צוחקים עליי. הייתם עושים בדיחות. שמה? לא זוכר את הבדיחות. אני גם לא זוכר. אני לא זוכר את הבדיחות, אני זוכר שזה היה מעליב. באמת? כן. עד שיום אחד שושי ירדה עליך. ירדה עליך, ואז הפסקתם לעשות את זה. אני מתנצל באמת. בסדר, אוקיי, אני סלחתי. אולי תכתוב עליו שיר כמו, צריך להחליף את הסוסים, אנחנו נחליף את הסוס הזה. ונביא פה סוס אחר. ונחליף איזה סוס אחר. תקשיב, השיר הזה, אנחנו עוד מעט נשמע אותו. עוד מעט זה עכשיו. כן, זה ניקוי אורוות. ממש. זה נכון. שבאמת יהיה לו כוח לביבי לעשות את זה. תגיד, אבל אתה אומר לך שמה להחליף את כולם, בצדק, אבל לא צריך גם את ביבי להחליף? למה? כי לא, כי מי יבוא במקומו, אני מאמין בביבי, אני אוהב את ביבי, אני חושב שהוא מוליך אותנו בדרך טובה מאוד, ושאומרים שהוא הראש, והוא כאילו אשם, זה לא הוא אשם. זה כל אלה, כל המתקלות, וכל מה שה... משפט. בדיוק, תראה מה שעושים לו, 20 שנה רודפים אותו. הלא אבל בכפו, הלא אבל כלום, הוא לא עשה כלום, הוא צדיק בדורו. תשמע, השיר הזה הוא לא רק ניקוי אורוות ו... קריאה להחליף את כולם, את כל המטכ"ל, את מערכת המשפט, את ה... הוא גם, אתה רוצה למנוע, זאת אומרת, זה שיר שבא עם תוכנית עבודה, הוא אומר, צריך את וינטר במטכ"ל, וצריך את ברק קירם. את כל הלוחמים גירשו מהצבא, פשוט גירשו אותם. הסוסים הדוארים, קוראים. טוב, אנחנו חייבים לשמוע את זה, זה הפך ללהיט מטורף. הגיע הזמן להחליף את הסוסים, חברים. הגיע הזמן להחליף את הסוסים. הם כל היום עומדים ומעססים, הלוך בשוב יוצאים ונכנסים, את גמר המלאכה אינם עושים, החיילים יורים וכועסים, מדוע מחכים ולא דורסים את
את הסיוע החמאס חומסים, אז ביבי קום תחליף את הסוסים, הגיע הזמן להחליף את השופטים ועל הדרך גם את הפרקליטים, את מחבלי הנוח'מה לא הורגים, הם רק אוכלים שוטים וחוגגים, הגיע הזמן להחליף את הדובר, את רוח לחימת העם שובר, הוא לא מוסיף פרומיל לביטחון, בלקסיקו שלו אין ניצחון. הגיע הזמן להחליף את ראש הבק, אל הכיסא שלו האיש נדבק, זלזל בדוח תצפיתניות, בבוקר התפרצו כל החיות. הגיע הזמן להעיף את היועמ"שית, כי היא הטראבל מייקר הראשית, קובעת בלי סמכות את הכללים, תוקעת מסמרים בגלגלים. את וינטר המתכל, הכל ילך יותר פשוט וקל, תשימו גולדפוס על פיקוד צפון, ברק חירם אלוף פיקוד דרום, את בר קליפה על פיקוד מרכז, את איציק כהן על עיראק איראן, יש לנו אוגדונר עם תותחים, עם הקדוש ברוך הוא מנצחים. חיילים יורים וכועסים, מדוע מחכים ולא דורסים, צריך להחליף את כל המעססים, אז ביבי קום תחליף את הסוסים. יופי של תוכנית. זה נשלח לביבי ומחר כל הסוסים... זהו, הוא מיישם את זה ונגמר הסיפור, אריאל דיבר. אתה חושב שיכול? וגם את החמורים. אתה חושב שיכול? מה יכול לעשות את זה? פשוט יש פה משהו... עכשיו להתעודד. צריך בית אחד על החמורים גם. החמורים, אבל זה נחליט את החמורים לא שאלה חמורים. החמורים זה אנחנו. שבשבילי הם לא מתעוררים. אנחנו החמורים. תודה רבה לכם.